קורה, היא פשוט לא מבינה איך לחזור הביתה, והיא לא מבינה מה זה הבית. היא שכחה את הבית. בגלל זה היא חסרת מנוחה, בגלל זה היא כולה מבוהלת ומפוחדת. בגלל זה לעולם היא לא נחה יותר מרגע, כי איך שהיא נחה, היא כבר יוצאת, כי היא מחפשת את המנוחה. היא מחפשת... במקום הלא נכון. כן. וברגע שהיא יוצאת והיא נחה כתוצאה מאובייקט, היא מאמינה שזה בגלל האובייקט, ואז היא רוצה עוד אובייקטים. כי האובייקט הזה אולי לא מספק אותה, היא רוצה עוד. כי היא רוצה באמת לנוח. רק, הוא נתן לה רק מנוחה רגעית, אז זה לא מספיק טוב. אז, אז אולי האובייקט הבא ייתן לה מנוחה יותר, וזה גם לא מספיק. וכך היא יכולה להמשיך עד אינסוף. אין לה שום מגבלה. אז... אין לה מגבלה. אז... בטח לא של זמן. אז אולי באיזשהו מקום בן אדם שרוצה לחזור למקור, אחד הכלים זה לנסות לחקור כמה כל דבר הוא לא אמיתי. נכון. זה הכלי. זה הכלי. זאת אומרת, גם... זה ההבדלה. אוקיי. אוקיי. זאת אומרת שזה יהיה המוטיבציה כן. עכשיו. גם בן אדם לא רוצה לחזור למקור. כי בן אדם, את מתייחסת לגוף? למכלול. אבל זה לא... אוקיי, הבן אדם זה הגוף. אוקיי, ומי חוזר? אבל לא, בן אדם זה המכלול, זה גם המחשבות, זה הכל. בסדר. ובואי נשאר, הגוף נתפס איפה? במחשבות. הגוף חוזר בעצם מאיפה שהוא בא, וזה או לאדמה או שורפים אותו, והוא רק הופך לאנרגיה גז, וחוזר לאותו דבר, חומר. הוא לא... מה שרוצה לחזור למקור זה התודעה. זה לא הבן אדם, זה התודעה. היא בעצם רוצה לחזור. עם גוף אי אפשר לחזור למקור. התודעה משתמשת בגוף כי היא... היא בעצם נצמדה לגוף, ודרך הגוף היא תשתחרר מההזדהות עם הגוף. זה ה... כן, אז ככה היא חוזרת. היא חוזרת, זה לא בן אדם חוזר, זה התודעה חוזרת, ואז אני אגיד, הבן אדם לא השתנה. הוא לובש אותם בגדים, הוא אולי הזקין, אולי... רק אנחנו רואים רק גוף. כי אי אפשר לראות דרך חמשת החושים את התודעה. אי אפשר לראות אותה, היא מופשטת. גשמי זה חפץ שלא נתפס, גשמי זה חפץ שנתפס דרך חמשת החושים. מופשט, בעצם זה מחשבה שלא נתפסת דרך חמשת החושים. התודעה היא זאת שחוזרת למקום. אז איך אני אראה? את מי אני אראה? אם אני יוצא דרך החושים, מה אני אוכל לראות? התנהגות, גם זה לא אומר כלום. היו... אין, זה לא אומר כלום, אין אינדיקציה. זה לא אינדיקציה. טוב, נעצור.